טוב, לקחתי כליל נרוס הקטן, השעבה שהמסתי, אני שם את זה פה, קיפלתי חתיכת אלקטרודה ואני אחמם את זה שהכל יזל לפה. אני מקווה שהכל ייפול במכה אחת לפני שהזכוכית תשבר. אני לא מחמם הרבה בכוונה, הנה זה יורד, השעבה יורדת לכיוון הכניסה. האלקטרודה נראה לי מונעת ממנה לרדת, אני אוציא את זה. זה באמת ככה, הוצאתי את זה, כל הגוש נפל מכה אחת. אני אתארגן להמשך. הכנתי פה מלקחיים קטנות, אני אתארגן. טוב, פה אני מחמם עכשיו את הכלי נרוס, אין לי בעיה, לא התפוצץ, לא כלום. זה באמת ממיס אותו. אני יכול להגביר עוצמה. אני אפסיק עד שאני אתארגן בהתאם. בינתיים זה ימס, ירד לגובה. פה אני גזרתי פט גזה. אני מזכיר לכם, זה בהשראה של סרטון שפעם ראיתי ביוטיוב. ואני טובל פה בשמן של השעווה. אני טובל וממש יספוג, יספוג טוב, אתם רואים? יוצא, אני פורס את זה. תן לזה להתקרר פה על הנייר. ככה אני אקח עוד. מלקחיים הכנתי במיוחד בשביל זה. ככה הכל אני אשים, יותר פשוט פעם אחת לגמור עם זה. זה לא יתקשה עכשיו במהירות, ייקח לו זמן, זה שמן חם. אני נותן לו שיספוג טוב טוב, אחר כך אני אוציא אותם כמו פה, לייבש אותם. שיהיו קשים. הנה, כולם פרוסים פה, וכדי לזרז את העניין, יש לי פה מעברר סולרי. אני אתן עליהם קצת. ככה יזרז. יתקשה. ככל שזה מתקרר, זה נעשה מוצק יותר. אני אצלם לכם יותר מאוחר. טוב, פה שמתי מהפטגזות האלה בין הגזעים הקטנים, זה רק ניסיון, אני רוצה לבדוק את זה. אני אראה, אני אדליק. טוב, אחד הבערתי,
אני מקווה שיעבר את האחרים, אבל בינתיים האש תופסת. זה ממשיך לאורך זמן. טוב, לאט לאט האש תופסת. טוב, פה בעצם השעבה לא נגמרת. השעבה לא נגמרת, הפט גזה. זה דולק ודולק ודולק. העצים הם לא מי יודע מה יבשים, אבל בכל זאת, יש לי עצים יבשים למנגל שמחת תורה, אבל נראה מה יהיה. אני הכנתי לי עוד כמה כאלה פת גזות, זה יכול לעזור לי. שיהיה לכם מועדים לשמחה, חגים וזמנים לססון, הרבה בריאות. התקווה שלנו זה להוריד את הראשים, להוריד להם את הראשים. ברגע שמורידים את הראשים, הם מאבדים תקווה. הרבה בריאות. טוב, פה אני קיביתי את האש. קיביתי את האש. אני רואה פה עדיין פט גזה פעילה. היא עדיין קשה. עדיין קשה. אני אשאיר אותה פה בצד. יש פה עוד משהו? כן. וזה... תן לו קצת, תייבש ואתם תראו, זה יעבוד. מה אתם תראו? לא תוכלו לראות, בחג אני לא מצלם. אבל זה רק בשביל ההדגמה.